אז הנה, את פה, את מרגישה בנוח עם הדברים האלה? אומר לך ככה, זה נשמע כמו סונטה של שייקספיר, לעומת שנה שלמה של הפגנות בבלפור, עם בלונים בצורת אברי מין, עם כיתובים לגבי נתניהו, רעייתו, ילדיו, עם כמעט כניסה לתוך הקפיטל. למה את לא עונה לעניין? אני, זה הכי לעניין שבעולם. את מרגישה בנוח עם הדברים האלה? אני מסרבת לענות לך, זה הכי לעניין שבעולם, ואני אגיד לך גם למה. מכיוון שאני לא ראיתי אף איש תקשורת יושב מול המפגינים, הם נתפסו כלוחמי רזיסטנס, כלוחמי מחאה נגד שחיתות. האנשים האלה פרקו כל אורך. לא ראיתי אף חברת כנסת. לא ראיתי את יאיר לפיד שקרא לנו חרות מגעיל. לא, לא. אם יאיר לפיד לא נדרש לשבת באולפן ולהתנצל על זה שהוא קרא לי חרה מגעילה, הוא לא אמר את הדברים האלה. אתם באמת לא אמרו, גם אם אמרו את זה מפגינים, אצל אופירה וברקו. יאיר לפיד לא שמעתי אותו אומר חרה. אצל אופירה וברקו. אצל אופירה וברקו. פריים טיים ישב ליאיר לפיד ואמר, לא ניתן לחרות המגעילים לשלוט. אנחנו משאירים את העולם לחרות, אלה שמביאים את הגול ינצחו, אני לא אתן להם לנצח, אני לא אתן למגעילים האלה לנהל לי לא את החיים ולא את המדינה. זה שאתם לא יודעים את זה, זו הבעיה. אנשים עם נשמות שורות. זה שאתם, גם אתם שעובדים בתקשורת, לא מודעים לזה, אני אסביר, אני אסביר רגע מה אני חושבת. מיתוג על הליכוד כל היום, לא ממלכתי, בואי תתנצלי. אבל חברת כנסת. גלית, בואי תתנצלי. מה הקשר? אף אחד, כי אף אחד בשמאל לא נדרש להתנצל. מה הקשר? כי לא מוציאים כרטיס אדום רק לקבוצה אחת. את אדם ספציפי שאני שואלת אותו על המפלגה שלך. לא מוציאים כרטיס אדום. מה את חושבת על האמירות האלה? תזבי אותך, את נגד אמירות אחרות. אני אגיד לך שוב, לא מוציאים כרטיס אדום רק לקבוצה אחת. אנחנו אתמול נקראנו בערוץ המתחרה נחותים. הייתה השבוע הפגנה באבימה, אחת ההפגנות הנחותות שאני זוכר בתולדות ישראל. אני, כל פעם שאני נדרשת לבוא ולהתנצל על משהו, מרגישה שהמיתוג של הבהמות, הילידים, הנחותים, העדר משתרש, הגזענות כלפינו אין תשובה היא לגופו. בלתי נתפסת. איש לא אמר דבר כזה כלפי הליכוד. אף אחד מאיתנו לא אמר דבר כזה כלפי הליכוד. זה נאמר כל הזמן, זה נאמר השכם והערב. אין מפריע ללאום. לחגוג 30 מנדטים, כשאחריהם צועד עדר של בהמות מלחכות קש כבר. אבל נתניהו לא יכול לוותר על ההצגות, על המיצגים, זה עושה רושם טוב פה על הילידים. שמחנה הימין בישראל התפשט מכל אידיאולוגיה, והם הולכים אחריו כמו עדר עיוור. בואי רגע לגופו. תקשיבי. אין לגופו? יערה, יערה, בסוף, יערה, יערה. מאז שנבחרתי עד היום, כל פעם שאני מגיעה לאולפן, אני סופרת בסטופר מתי אני אדרש להתנצל. אינני מתנצלת יותר. את יודעת את מי אני שומע? אני לא מוכנה לתנאים, אני לא מוכנה לתנאים של צד אחד. לא, לא. אמרתי לך, לא אתנצל. אבל את מצד אחד. לא אתנצל, לא אתנצל. היום שאני יערה... אנחנו לא מבקשים שתנצלי, אבל אני שואל אותך על האמירות האלה, לקרוא להם מחבלים, זה קשה, חברת הכנסת. כל מה שקשור לאופן ביטוי, להתנסחות, להתנהלות, הליכוד, פי מיליון יותר ממלכתי מכל המפלגות הסו-קולד ממלכתיות. הם הרשו לעצמם לפרוק כל עול, באמת, כאילו שכולנו, כאילו שזה בסצנה של, איך קוראים לסרט, גברים בשחור, שמים את הדבר הזה שמוחק את הזיכרון. הייתי פה 10 שנים, ראיתי איך השמאל התנהג 10 שנים, על האיסטר ולהקתו, הימין לא העז להתקרב לזה אפילו, לא את מוכל. חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן מהליכוד, תודה לך שהיית כאן. תודה רבה, שבוע טוב.